והמסלול שלפניכם, משמאל לימין, ממריא אחד ממטוסי העבר המשמעותיים בחיל האוויר. והמסלול ממריא עכשיו, הספית השחור. אנחנו עוד נפגוש אותו בהמשך. ועכשיו, קהל נכבד, טקס חשיפת הדרגות. מפקד הבסיס ומפקד בית הספר לטיסה יחשפו את דרגות הקצונה לחניכים המצטיינים של קורס 171. לכבוד היום, ורק היום, כתב כל בוגר כמה מילים על עצמו, היות וכולם